אני קובע כי הצעת חוק התקציב לשנת הכספים 2021 עברה בקריאה השלישית ונכנסה לספר החוקים של מדינת ישראל, ויש תקציב למדינת ישראל. לאחרונה עבר בישראל תקציב המדינה בתמיכת מפלגת רע"מ, המפלגה הערבית הראשונה בקואליציה. אם חברי המפלגה יפעלו למען הבוחרים והבוחרות שלהם, הם יצטרכו להתמודד מול פערי עוני בלתי נתפסים, אי ביטחון תזונתי וחסמים בדרך למיצוי הזכויות שהמדינה לכאורה מעמידה לרשותם. לפחות כ-40% מהמשפחות הערביות סובלות מאי ביטחון תזונתי, לעומת 13% מהמשפחות היהודיות. ובאי ביטחון תזונתי חמור אנחנו מדברים על פי 5 פערים בין ערבים ליהודים. דוח חדש של סיכוי, עמותה לקידום שוויון אזרחי בישראל, חושף את המנגנון שמשאיר את החברה הערבית במצב של עוני ומצוקה, ללא נגישות לזכויות המגיעות להם בחוק. במחקר שלנו גילינו שערבים נמצאים בתחתית הסולם מבחינת מיצוי זכויות. כל המערכת בנויה ככה שהיא לא רואה את החברה הערבית והיא לא מותאמת לה, ואז הם אלה שלא מקבלים את הזכויות המגיעות להם. זה חשמל, זה מגיע לאילת כאילו, לדימונה, לאילת. אבל אנחנו פה, אין לנו חשמל, כן. נסענו לכפר על זרנוג שבנגב, כדי להבין אילו חסמים עומדים בפני החברה הערבית בדרך למיצוי זכויות מהמדינה. הקריטריונים שהמדינה משתמשת בהם הם מפלים, למשל, יש שיעור מאוד נמוך של תחבורה ציבורית ביישובים ערבים, אז גם אנשים שהם יחסית מאוד עניים עדיין ירצו לקנות מכונית, כי אם לא, הם לא יוכלו להגיע לעבודה. יש אנשים שאצלנו שמעדיפים להשקיע ברכב מאשר להשקיע בבית. אבל מי שיש לו רכב, אז כבר לא זכאי לקצבאות של הביטוח הלאומי. לא רק בעלות על רכב יוצרת אפליה, גם הקריטריונים לקבלת זכויות לסיוע בדיור לא מתחשבים במאפיינים של החברה הערבית. רוב החברה היהודית בעצם חיה על קרקע מדינה, והחברה הערבית ברובה נמצאת על קרקע פרטית. אז מי שיש לו אדמה משלו, שוב הופך להיות לא זכאי לקצבאות, למרות שבעצם אין ערך כלכלי לאדמה הזאת שאותו בן אדם זכאי לה. יש עליה לרוב כמה עצים או את הבית שהוא גר עליו ולא מעבר לכך. שיעור האזרחים הערבים במיצוי סיוע בשכר דירה למשל, אבל זה לא רע, כ-3% בלבד. מי שיש לו חלק בצוואה מסוימת בחלקת קרקע ביישוב נידח ערבי שהוא לא מזיל והוא חלק ושותף עם נכסי נפקדים, וזה נכס רשום על שמו, הוא חסום מלקבל מראש סיוע בשכר דירה. נערה עיוורת הגיעה לביטוח הלאומי כדי לקבל אחוזי נכות, ושאלו אותה איך היא מבדילה בין קוטג' 5% לקוטג' 9%. והיא שאלה מה זה קוטג'. עד כדי כך אנחנו לא מותאמים לחברה הערבית. הדברים נעשים בשפה העברית על ידי אנשים שלא מבינים את החברה הערבית. כמו במקרה של חוק ארוחה חמה למשל. מה קורה כאשר ספקי מזון מהחברה היהודית נשלחים לספק ארוחות צהריים לבתי ספר ערביים? הקלנדר שלפיו הם עובדים הוא קלנדר לפי חגים יהודים, והוא לא לפי הקלנדר הערבי. למשל, חגי תשרי, כל בתי ספר היהודים לא עבדו ולא למדו, בקושי היו 5 ימים. בתי ספר ערבים עבדו חודש, למדו חודש. והשם היה פער. היו שם הזמינות אוכל בחלק מהמקומות. ברמדאן יש גם קושי, יש צום שאנשים צמים מהאזרחי עד השקיעה. משרד חינוך לא מאפשר פתרון חלופי לילדים האלה לקחת את האוכל, להוציא אותו מהבית ספר. או שנותן את האוכל תוך כדי לימודים במסגרת, או שלא. על פי מחקר של דוקטור אסמה גנאים, ל-70% מהאזרחים הערבים אין מספיק ידע באשר לשימוש באינטרנט.
בכפר הלא מוכר אזרנוק שבנגב, ניסו לחלק כרטיסי מזון נטענים לזכאים בלבד, שנרשמו דרך אתר הביטוח הלאומי. אופן היישום של הפתרון הזה חשף את מחסום השפה והנגישות למידע. מי שמשתמש באתר הזה שידע איך ישתמש. לא כל בני אדם הוא יכול למלות את הפרטים. האתר הוא מה, כי הוא לא בערבית או כי בערבית? לא, לא בערבית, זה אתר בעברית. قدمت ثلاث مرات هذول الكراتيس اللي بيطلعن وما طلع لي يعني وانا محتاجه مش محتاجه حاجه لهن كمان يتي ليه عميتها של הילד הייתה בתוך הבית את הבלוקים והברזל אפשר לתקן אבל את העוול שעושים לילדים זה נשאר לנצח הבעיה של הכפר על זרנוג ושל החברה הבדואית והערבית בכללותה, היא לא רק באטימות של הממשל, אלא במשילות בררנית, כמו במקרה של הריסת הבתים בנגב, למשל. נראה שביחס לערבים, ממשלות ישראל ערוכות בעיקר במיצוי החובות, ולא במיצוי הזכויות. אנת חוט חלק מחלי, ולאולד הסבח נעימין, על שעה סתי, טוגו על באב, גומו לאולד, יאללה, ג'יבו טרקטרטו, وهدوا الدار يعني كيف بده يكون موقفك خسر هايمون بالمعركه هفخ لخصام بفني عصمه هم مدبرين بالنقب لواد على 2000 بيتين شنهرسين كل سنه ده بعصم مشو رمات تمددوت كزوت يوم يوميت של משפחות שמשאירה אותם באופן תמידי מתחת כאילו ברמות עוני עמוקות ומתמודדים עם סוגיות קשות, כמו למשל הסוגיה של, של, של הבית. מתחת לשכבת החסמים, הבתים הרוסים, החוקים המפלים והסטטיסטיקות, בואו לא נשכח את הבקשות הבסיסיות ביותר של אזרחיות ואזרחי ישראל. כל הבסיסים אני משלמת, אבל הזכויות אני לא מקבלת. זכותי לבן שלי שלא ילך בבוץ בחורף לבית הספר. זכותי שיגיע האוטובוס עד התחנה ליד הבית שלי. זכותי לקבל חשמל, זכותי לקבל מים. זאת זכותי מהמדינה. אני אזרח במדינה כמו כל אזרח אחר.